שלום, ערב טוב. אנחנו נפתח ביצירה המרכזית לערב, ולא בכדי. אני אמרתי לנגנים שזה קורה בכפר סבא, לא בכל מקום בארץ, שאחרי שמסיימים יום עצמאות בפסטיבל, לא בוחרים ביצירות כאלה קלי קלות, רק בשביל לסיים את השנה, אלא מאתגרים. היצירה שאנחנו הולכים לנגן כרגע, יצירה שמנוגנת על תזמורת הנוער הלאומית, על ידי תזמורת בני הקיבוצים, תזמורת בסגנון הזה, והכנו אותה בזמן שיא, יצירה מקורית לתזמורת לנשיפה, ונקראת קונצ'יטה פור בנד. תהנו.